גיא רצתה להגיע למצפה רמון כי זה נתן לה מענה לכמה חלומות שלה. אחד החלומות זה ללמוד מוזיקה כמובן, וזה נותן לה את המענה של המרחבים כאן, של החיבור לטבע, של השקט. אהבה לקחת את המעט הדברים בתיק עם הסנדלי שורש שלה ולצאת את אלה מחברים. כאילו ראיתי את המקום ופשוט זה היה לי ברור למה היא באה לפה. זה מאוד מסתדר עם האישיות שלה. היי, קוראים לי גיא, ידידים. אני בת 22, ומאז ומתמיד אני זוכרת את עצמי שרה. מה שמביא אותי לרצות ללמוד מוזיקה במצפה רמון, זה האמת שיש לי הרבה רצון לבוא ולעבוד ולהכיר את עצמי ולהכיר יותר את העולם. בדיוק שנה חלפה מאז מותה של גיא ידידים, זמרת צעירה ומוכשרת שהחלה ללמוד בבית הספר למוזיקה במצפה רמון. עד עכשיו אני מרגישה שזה לא משהו שאפשר להקל, כי זה ממש להיות באותו מקום עם בן אדם, וכאילו בטק החיים נגמרים. היא הייתה מאוד מרשימה, ומאוד מאוד מסקרנת. והייתי כזה, וואו, מעניין מה יהיה מבחורה הזאת השנה, מעניין איך היא שרה, מעניין איך היא בתור מוזיקאית. וזה הייתה המון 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 ציפייה לעתיד לבוא. ולא הספקתי להכיר אותה כמו שרציתי. פני מלאך בתוך הגשם, ומחכה לי ומושיט ידיי. כשבאו לספר לי שהיא נהרגה ושאלתי איך ואמרו שהיא נפלה, אז אני חשבתי שפשוט נפלה ממצוק או משהו כזה. זה נשמע הכי הגיוני, ליפול מהמכתש בטעות לשבת פה לא טוב. פתאום לגלות שהיא נפלה מחלון, קומה השלישית, שזה על עמודים, זה קומה רביעית, זה לא היה אסון טבע. היא בחרה להיות בטבע, היא הייתה מאוד מחוברת לטבע, אבל הטבע לא בגד בה. מי שבגד בה זה האדם. כל ישראל מירושלים, שלום רב. במצפה רמון נהרגה צעירה בת 23 בנפילה מגובה של 3 קומות. היא נשענה על מעקה במרפסת וזה ניתק ממקומו. הצעירה נפצעה פצעים אנושים ומותה נקבע במקום. היא ניגשה להציץ וכנראה היא הושיטה יד, אני מניחה, ובאה להישען או משהו כזה. וזה ניתק מהמקום. אפשר לראות שם ממש את החור, שאיפה שהסורג הזה, שדרך אגב הוא נפל שלם, הוא לא סדוק, הוא לא שבור, אנחנו הלכנו לראות אותו במשטרה בדימונה. פשוט לא היה מותקן כמו שצריך. אני פשוט באתי בעצמי. כשבאנו לבקר כאן, פשוט שלפתי דיבל פלסטיק, אורך כזה בסך הכל, שבקושי תולים בהם תמונות אפילו קטנות. עד כדי כך זה רשלני. אנשים פשוט לא חושבים מזה. הם לא מבינים שאם אתה בעל בית ואתה משקיע בנכס, אתה צריך להבין שיש לך חיי אדם בידיים שלך. ואם בעלי דירות לא רוצים שיהיה להם דם על הידיים, שילכו לעשות בדיקות מונעות כל שנה. איפה המדינה כאן? איפה הפרקליטות? איפה המשטרה? במהלך השנה היינו בניסיון ליצור קשרים עם הפרקליטות, עם המשטרה, הבטחות, וזה דחייה, ועוד שבועיים נעשה זה וזה, ולא קרה דבר. זה לא שישבנו ולא עשינו כלום. עברה שנה ואין תוצאות, ועברה שנה והברגים, לא רק שהם לא בידינו, הם אפילו לא עברו בדיקה על פי המלצת מז"פ. כלום שבכלום, זה אוזלת יד מוחלטת. משפחת ידידים מגבשת תביעה גדולה כנגד בעלי הדירה וגורמים נוספים, אך בינתיים תמר ופז בעיקר כואבות את היחס מכיוון הרשויות. אפילו לא מודיעים לנו באופן אישי, פשוט שלחו לנו מכתב. לא להרים טלפון אפילו, קצת אנושיות, קצת רגישות. לא, פשוט מכתב, קר. אנחנו סוגרים את זה בשל, אנחנו אפילו לא יודעים למה. חוסר ראיות. חוסר ראיות, חוסר עניין. הראשונה שראתה את גיא מיד לאחר הנפילה מהמרפסת היא ויקי כנפו. בעברה מנהיגת מחאה חברתית מפורסמת ממצפה רמון, אך לסיפור הזה היא נקלעה שלא בטובתה. וואי, זה קשה. קשה, כאילו, באמת קשה. זה מחזיר אותי עוד פעם, היה לי קשה שבועות לישון,
אתם מכירים אותי כולם, ולא חדש שגם אני איבדתי ילד והחזיר אותי הכל. טוב, מה, זה... את רוצה לשמוע? זה, אני לא רציתי לפגש איתך, אמרתי, מה יש לי להגיד? אני, זה היה בבוקר, אני כבר לא זוכרת השעה 8:30, אבל הייתי לבד. אז כשירדתי ראיתי אותה בחלון, לא יודעת בדיוק מה היא עשתה. עליתי חזרה. ירדתי, כבר ראיתי משהו נופל, אבל לא תיארתי לעצמי שזה... כי היה שטיח והציצים. אבל החוותה שהייתה כאן, אמרתי, מה נפל מזגן? וזהו. ראיתי את השערות שלה, ואז הבנתי שזאת היא נפלה. אתם לא מבינים, אני באמת התנהגתי כמו מפגרת. מה אני עושה? עליתי למעלה, הורדתי את הטלפון. למי אני מתקשרת? למי? ואז התחלתי לצעוק. תזמינו אמבולנס, תזמינו משטרה. לא יודעת למה אמרתי משטרה. אני רק יכולה להגיד לך שלא ויתרו עליה. לא ויתרו עליה. עבדו שעות, שעה שלמה אני ישבתי פה. גם החברים שלה, היה איזה מישהו שבחה ואינשים ובחה, וגם מדה, לא ויתרו עליה. שגם אני בטוחה שידעו שכבר זהו, ולא ויתרו עליה. לא ויתרו עליה. אסון. אני לא יודעת מה להגיד, אסון. שלא תדעו יותר, והרבה תודה. כוח. תודה הרבה. רבה. מאמי. תודה. מאמי. בקנדה, שראתה אותה האחרונה. הפעם האחרונה שאני ראיתי אותה זה היה 25 באוקטובר. היא נהרגה בעשרה בנובמבר. אז אני מקנה באלה שראו אותה. והיו איתה. יש אי שם מי שהוא חושב מי שהוא רוצה אותך נורא יש אי שם הבלו של גאיה אירוע מוזיקלי מיוחד לזכרה של ידידים שנערך השבוע בראש העין שבה נולדה וגדלה הערב המיוחד הגן מוזיקאים שהכירו את גאיה ואף זכו להופיע איתה וגם כאלה שלא הכירו את הזמרת שנקטפה בדמי ימיה אבל רצו לחלוק לכבוד אני מהמקום שלי כזמרת מאוד מתחברת, מאוד מזדהה איתה, ומבחינתי זאת הדרך שלי להנציח אותה ולזכור אותה. Over time, I've been building my castle of love. Just for two. המוזיקה מחברת את הנשמות, אין מה לעשות. שלי עם גאיה, שלי עם ההורים שלה ועם אחותה. איתך אני יודע שרק איתך אני עצמי. אני לא מחמד להרגיש שלא נמצאים קצת לבד בעולם, שיש פה אנשים שאיתנו אוהבים ולא יודעת, זה פשוט מחזק, זה המילה. גאיה מאוד מינה. שיש אנשים טובים בעולם, ואני חושבת שמה שקרה פה הוכיח שהיא ידעה לקלוט נכון את העולם. גאיה האמינה באנשים טובים ובכוחה של המוזיקה לחזק את כולנו. ואולי המוזיקה שהייתה אהבת חייה היא זו שמאפשרת לכל מי שאהב אותה להתמודד מעט טוב יותר עם החלל הגדול שהותירה אחריה.